השנית את זה כולנו יודעים, קונה ומוכר את כל מה שתמצא, מעל תיזכר ועד בקבוקים, כנתה במרוץ למיליון, בדרכה להגשים לחלום, והיא בעצם כבר שם של מותג. כן, זו נטע שלנו, ילדה שממציאה את עצמה, חגיגה של הולדת, בשבילה ורק בשבילה. צמחונית מגיל 6 על בריאות היא שומרת חיות, זה לא דבר לאכול. חתולים וכלבים היא אוהבת, אפשר רק איתם כאן לגדול. הסטריטרית דוהרת כל יום לביים לעצמה עוד סרטון, לנצח במשחק של קלפים, מנעכח מונתה שפשוט תישאר עוד ילדה מאושרת לנצח, עם חברים והמשפחה. כן, את הילדה מתוקה, היא את כולם כל הזמן מדהימה, ואנחנו חוגגים לה היום. כן, בקצבה משגעת, בקצבה משוגעת חזור. טוב, זהו, כי הולכים בדרך, אני מקווה. אמרתי קטעים לא פשוטים לצביעה, אבל זה אנחנו, לא פשוטים. תגיד עוד כמה מילים אישיות לילדה. אני מביימת אותך. תגיד עוד כמה מילים ישירות לילדה. רגע, אני אגיד תודה שבאתם. תודה שבאתם. הנה את הילדה המדהימה. הנה בבקשה, הנה. בהתחלה פה אני כתבתי מי אומר מה, כי זה היה תוכנית כל פעם מישהו אחר, אבל זה יפה כולם, ואבא מולי, נכון? אפשר יותר. אם אתה תחבר לי כזה בצד שאני יכול לשים עליו. אימא'לה. אפלה. תמיד צריך לבדוק את החומרה לפני זה, אנחנו לא בודקים, לא בדקנו, לא עשינו איתי למערכת. זה החן של זה, זה בסדר. איך עושים וידאו? אני עוד מעט אראה לך. הפוך מאודיו. על מה לוחצים?